הייתי בנקודה הכי נמוכה שאפשר להגיע אליה. איכשהו הצלחתי להבין שבמקום להילחם וכל מן לנסות לחזור לאותו מקום, אתה פשוט יכול להמציא את עצמך מחדש. כדור פגע לי ברגל ואין לי תנועה ברגל הזאת. אני מרגיש שאני לא שלם, שאני חסר מבחינה גופנית, ואני איכשהו רוצה לחזק את זה. אני רוצה לחזק את הדימוי העצמי שלי, את הדימוי הגופני שלי. החלטתי שאני רוצה לנסות את מזלי בחוג של חתירה במים. משהו מאוד משך אותי בתחום הזה, אולי בעצם זה שישבתי בסירה ופתאום כן הייתה לי שליטה. כל הזמן על הכוח, צריך להיכנס בחלון, וממש מעל כוחותינו החלון הזה. יש פה רובים. ישראל השעה 7, אולפן רני אבנאי עם החדשות. בצהל הכריזו על גיוס עד 20 אלף חיילי מילואים לתגבור הפעילות בשטחים. שבת כבר נכנסת ועד מקבלים טלפון שצריך להגיע לנקודות האיסוף. הפרידה מהמשפחה ומהילדים, אתה כאילו, זה סוג של פרידה שאתה לא יודע אם תראה אותם שוב, אם שוב תריח את הילדים שלך. תגיד עליהם, תגיד עליהם, תגיד עליהם. חושך כל הזמן, וכל מיני ריאות, אנשים מתפוצצים, ומחבלים מתאבדים. הייתה לי תחושה מאוד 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 חזקה שמשהו נורא הולך לקרות. שתיים, אתה איתן? אם אלה כוחותינו או לא כוחותינו? נראים מלמעלה למטה. אנחנו נמצאים במקום נחות, ומסביב יש כאילו, ממש, כאילו, שערי הגיהנום מפתחו. אני רואה עלומה של אש שמתקרבת אליי ופוגעת בי. כאב מאוד מאוד חזק, אני רואה את הרגל שלי מזדעזעת, אני מבין שנפצעתי, ואז אני מבין שיש סביבי דממת מוות. זה נראה שכל הכוח שנמצא על הקרקע, באיתורים שהעברתי לך נפגע, הוא בו אם לא כולו. אני מתחיל לשמוע קולות של אנשים שסופרים, אבל הם סופרים בערבית. ממש ממש מתקרבים, ממש. והדבר היחידי שעולה לי בראש זה לקחת את הרימון מהאפוד. אני מוציא את הרימון, ומוציא את הנצרה, ומחכה להם עם רימון בלי נצרה. ואומר, אם לא ייקחו אותי בלי... ייקחו אותי, נתפוצץ ביחד. אני חושב על האישה והילדים, אני אומר פרק תהילים. אליי הם לא הגיעו, ואני כרגע נשארתי עם רימון בלי נצרה ביד. כל הזמן הזה מנסה להחזיר נצרה בחזרה לתוך הרימון. באו לחלץ, עוזרים לי לצאת החוצה, וכשאני יוצא החוצה אני בעצם מבין מה קרה. כאילו אני מורה חברים שלי, החברים שלי פשוט מסתכלים עליי, אבל הם לבנים לחלוטין, כאילו... ואני מבין ש... ויש אנשים ששכובים אחד על השני. זאת אומרת, יש שם כמו חצר מלאה בחיילים הרוגים, ואני נבעט. והם אומרים, תטיסו אותו לרמבה, אין את מי להוציא יותר. ואני מתחיל לצעוק שם, שם אני באמת מתחיל להתפרק, כאילו שם אני מרשה לעצמי, כאילו איכשהו, אני מתחיל לצעוק שכולם נהרגו, כולם אף אחד לא נשאר. היו שם 14 חבר'ה שנהרגו, רק 13 קבעו. אני נאלצתי להמשיך הלאה. רובן שהיה לפני ג'נין הוא לא אותו רובן שהיה אחרי ג'נין. הרבה אנשים מסתכלים עליי מבחוץ וכאילו מסתכלים על המקל, הסמל של הנכות, אבל הנכות היא נכות מאוד פנימית. אף פעם לא ישבתי מול הילדים ודיברתי איתם על האירוע. גם לא לאשתי. לא ישבתי ודברתי איתה, נגיד, בוא נדבר על זה, בוא נספר. זה משהו שאני לא רוצה להציף. אני לא נותן לתמונות לרדוף אחריי. אני חייב למלא את החיים שלי בעוד חוויות ובעוד אתגרים ומשימות. הבנתי שאני צריך להמציא את עצמי מחדש. אין רוב אנור. זאת אומרת, אם אני אמשיך להתעקש, אני לא אגיע לשום מקום. אז הבנתי שאני צריך פשוט להסתכל קדימה, כל הזמן להסתכל קדימה ולא להפסיק. לחפש את היעד הבא ולנסות לכבוש אותו. בחיים שלי לא חשבתי שאני אהיה ספורטאי, ועוד ספורטאי פאראולימפי שמייצג את מדינת ישראל. מאות אלפי אנשים שמראים לך על זה שהצלחת להגיע לאן שהגעת. אתה הולך ודגל ישראל מתנופף בגאון מעל הראש שלך. גאווה. כנראה נשארתי פה לא סתם.
לא לשווא. כשאתה רואה את כל התהליך, אתה אומר, ניצחתי.